יאיר, המון מזל טוב לכבוד יום הולדתך ה-9. אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שיש לעולם, להציע לך בריאות והצלחה, אושר, המון המון אהבה, שתתמיד בלימודים, זה הכי הכי חשוב, אוהב אותך המון. יאיר, המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, שאנחנו נצח ונשמח אותך ונעשה לך כיף. אוהב המון. יאיר הנסיך, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ליום ההולדת, בריאות, אושר, הצלחה, כל הטוב שבעולם, אוהב אותך המון, נשיקות. מכבי תל אביב עם התקפה מסוכנת מאוד שיכולה להסתיים ב-1-0. זה יפה לדן ביטון. ביטון ממשיך לקניקובסקי, מכבי תל אביב עכשיו טסה על המגרש. רודריגז משחק לבד בקישור. זהבי מכניס לקניקובסקי, 3-0, ענק של מכבי תל אביב. זהו דן ביטון. יאיר הנסיך, אני רוצה לאחל לך מלא מזל טוב ליום הולדת, אושר, בריאות, הצלחה, תגשים את כל החלומות, כל הטוב שבעולם, מזל טוב. כדור טוב לזהבי, אף אחד לא שומר עליו, קניקובסקי שם את זה לתורג'מן, ויותר מהר מזה לא יכול להיות. דקה וחצי, והצהובים עולים ליתרון. שוב תורג'מן, ההגנה של הפועל לא מסתדרת איתו. עכשיו זהבי ינסה לסיים את הבצורת, מחמיץ, ותורג'מן עם ה-2-0. לא יאומן. כל כך... יאיר היקר, אני רוצה לאחל לך המון טוב ליום הולדת, המון אושר, בריאות, הצלחה, תגשים את כל החלומות שלך, אוהב אותך.